אני חושב שכל קלטות הפופ בישראל שהופצו בשנה האחרונה לא מגיעות כדי מחצית ממספר הקלטות שמפיצים החסידים של הרב הזה, המחזיר בתשובה. כמובן שהמספרים, הוא העיקרי, אבל כמובן, מדובר שם מספרים אסטרונומיים במושגים ישראלים, 7 מיליון קלטות, בוא נאמר שהמספר הזה מופרז והמספר הוא רק 3.5 מיליון קלטות, מחצית, זה המון. זה כמו 100 פוליקר ו-200 דיוויד ברוזה. אני לא מבין, יש התנגדות שנחלק קלטות בחינם? תבינו דבר אחד, יהודים יקרים, מה זה רדיו? זה לא הטפה חילונית נגד הדת 24 שעות בחינם, וזה ממלכתי, זה מותר? אנחנו באים אחרי 20 שנה שהילד התבגר, נותנים לו 1.5 שעות בחינם, זה עולה לנו כסף, זה על חשבוננו, זה לא על חשבון משלם המסים, וזה לא מתקציבי המדינה. אנחנו לא לוקחים כסף מהמדינה, ואנחנו לא מקבלים מהעירייה, זה כסף של יהודים פרטיים שתורמים בהוראת קבע, ואנחנו מחלקים את זה בחינם. הם משדרים את מה שהם רוצים על חשבוני, על חשבונכם, על חשבון משלם המסים, 24 שעות בחינם. אז מה פסול שאני מחלק בחינם? זה בסדר. אתם יודעים מה משגע אותם? ילד שומע 12 שעות ביום בבית ספר, 6 שעות, 4 שעות נוספות הוא רואה אתם בלוויזיה בממוצע, אחרי זה עוד שעתיים זה רדיו או עיתון, או שהוא שומע כל מיני דעות בנושאים האלה. 12 שעות בממוצע ילד ניזון מתקשורת, על ידי מורים, על ידי מכשירים וכן הלאה. 12 שעות ביממה. כפול 365 יום, זה כ-4,000 שעות בשנה. 12 שנות לימוד, זה כ-50,000 שעות שהוא שומע שטיפת מוח חילונית. שטיפת מוח חילונית, 50,000 שעות. זה לא רק שמיעה בטייפ, זה ראייה בעיניים שזה שקול פי אלפים משמיעה בטייפ. תמונה נרשמת בזיכרון פי אלפי אלפים משמיעת קול. 50,000 שעות. מה מפחיד אותם? באה קלטת של 1.5 שעות, מוחקת להם את כל הסרט. זה מפחיד. איך אפשר ב1.5 שעות לנקות את הראש? קלטות מבריק. כל הראש, ניקוי ראש, 50,000 שעות, הלכו בחינם, פתאום בן אדם מבין את האמת ב1.5 שעות. זה מפחיד. אבל אני לא מבין, אם זה האמת, אז מה זה מפחיד? האמת היא האמת, אם תרצה לקבל או לא תרצה לקבל. אי אפשר להתעלם ממנה. אם אני אחסה באצבע שלי או ביד שלי איזה דבר מסוים, הוא לא נמצא. אם אני מחק את אבא שלי מהתעודת זהות, אז הוא לא אבא שלי. אם אני מחוק את הלאום שלי, במקום יהודי אני אכתוב ערבי, אז אני הפסקתי להיות יהודי. זה לא ישנה. אם אני אגיד התורה שקר, אני אשנה את המציאות. אם אני אגיד לא תהיה גאולה, זה ישנה את המציאות? לא ישנה. אם זה אמת, זה האמת. אז ממה בורחים? בואו נברר את האמת.